מה קורה אלפות? שלום, אני יונתן. ואני יניר. והיום אנחנו נראה לכם תרגילים בסיסיים בסטריט. אז יאללה, בואו נתחיל. עכשיו אנחנו נראה לכם איך לעשות מתח רחב. מתח רחב עובד על הרחב גבי, וזה מה שיותר את הצורה של ה-V. אנשים שמתחילים, אין להם מספיק מסת שריר בשביל לעשות מתח רגיל, אז הם יתחילו בקפיצה ולתת לגוף להוריד אותך. או שאתם יכולים להשתמש בחבר או במדרגה בשביל לעשות את זה. יותר מתקדמים פשוט להתחיל להרחיב כמה שיותר את המתח. בואו עכשיו אני אדגים. אז תקשיבו, עכשיו אנחנו נראה לכם איך לעשות מתח בשביל הבייספ שלנו. אני עוד שנייה אדגים לכם, אבל אני קודם כל רוצה להסביר לכם טיפה על זה. כמו שמקודם יונתן אמר, עושים את אותו שיטה כמו שעושים במתח הרחב. אתם בהתחלה יכולים לקפוץ עד למעלה כשאתם מגיעים עם הסנטר, ואז לאט לאט יורדים. אתם תרגישו פה גם את הגב, כי גם הגב עובד פה, אבל גם הבייספס מתערב פה. אז מה שאתם עושים זה בטח עושים את זה רוחב כתפיים, ואז למתחילים, כמו שאמרתי, על הסנטר ולרדת, ואז למתקדמים פשוט לתת מתח כמו שצריך. אתם יכולים לעזור בחבר, מדרגה, או גומיה. אפשר לקשור גומיה למעלה, לחבר אותה לרגליים, בכל מתח שאתם רוצים, רחב, לא רחב. אני אדגים. אוקיי, עכשיו אנחנו נראה לכם איך לעשות שכיבות צמיחה לחזה. שכיבות צמיחה, התרגיל הזה פועל לחזה, ואתם צריכים, בשביל שהוא יהיה נכון, אתם צריכים עם האצבעות לגעת בו בקטנה, כדי שהאצבעות ייגעו בחזה. לא רחב מדי, לא קצר מדי, למה זה יפעל על שרירים אחרים שאתם לא רוצים בכלל לעבוד עליהם. עכשיו אני אראה לכם ממש מההתחלה איך לעשות את זה. בהתחלה אתם מתחילים עם ברכיים, חצי חזרה. אם זה קל, ממשיכים, ברכיים, חזרה שלמה. אם זה קל, עוברים לרגיל, חצי חזרה, ואז עוברים לרגיל חזרה שלמה, ואז מתקדמים. טוב שתהיה התקדמות בכל פעם שאתם עושים. אחרי כל אימון, תראו את ההתקדמות שלכם. את הכי חשוב גם לשמור על גב ישר, ושלא יהיה לא ככה ולא ככה. עכשיו אני אסביר לכם איך לעשות את זה נכון, אני אגיד. אוקיי, עכשיו נראה לכם איך עושים מקבילים. מקבילים זה פתח ליד האחורית שלנו, ואם עושים את זה, זה יכול גם לעבוד על החזה. אנחנו נראה לכם איך עושים מקבילים במתח, ויש מקבילים גם שתופסים פשוט ככה, תופסים ככה מקבילים, זה גם עובד על היד האחורית והחזה. אנחנו נראה לכם על המתח הזה. נראה לכם איך לעשות אותו מאפס בהתחלה. תבקשו מאיזה חבר'ה שיקפיץ אתכם, תטפסו על משהו, מה שזה לא יהיה. פשוט תגיעו לפה, ואז בכלל תיתנו כמה קטנות כאלה. תנו, יפה, עבדתם, השתפרתם. פעם הבאה, תבואו, תעשו יותר. אם אתם כבר מתקדמים, תנסו לרדת כמה שיותר, שכמעט לפני שאתם נופלים מהמתח, ומעלים את עצמכם בחזרה. יאללה, אני אתחיל להראות. תסתכלו איך אני עולה את זה. אתם יכולים גם לעשות את זה, או לעשות את זה גם בעליית כוח. למה? אני לא כזה מחומם ועייף. תסתכלו איך אני עושה את זה. אוקיי, אתם יכולים ליישם את זה, שיער שלי טיפה מבולגן אבל אין מה לעשות, אלה החיים. בהתחלה אתם יכולים לתת ככה כמה קטנות, אוקיי? מפה אתם הולכים לרדת כמה שיותר, כמה שאתם יכולים, עד שאל תיפלו אם אתם נופלים אוקיי. כישלון זה לא אומר שאתם כישלון, זה כולה כישלון קטן ואתם תעברו אותו. אתם נופלים,
תקומו עוד פעם, תבקשו מחבר, או שתעשו את השיטה שלי עליית כוח כמו שאתם רוצים. אתם מתחילים לרדת כמה שיותר. אז יאללה, בואו נמשיך. אוקיי, עכשיו אנחנו נראה לכם סקווטים ותוספת קטנה, קפיצה. סקווטים, התרגיל שעובד על כל הרגל, על כל השרירים ברגל, על הארבע ראשי ועל הישבן ועל האמסטרינג ועל הכל. הקפיצה מוסיפה לזה קצת את התאומים. אנחנו נראה לכם איך לעשות מההתחלה. הכי חשוב גם לשמור על גב ישר, לא סקווטים ככה, לא סקווטים ככה, ולא רגליים מקופלות, שהקרסוליים יהיו ישרות שאתם עושים את הסקווטים. לא ככה, לא ככה, ישר, הכל ישר. עכשיו אני אדגים לכם. אוקיי, עכשיו נראה לכם עוד תרגיל שהוא לרגליים, כמו שיונתן אמר, פחות או יותר אותו הדבר, טיפה שונה, הוא שונה מהסקווט, אבל דומה בתרגילים שהוא מופעל עליהם, אוקיי? הוא תרגיל מורכב, כמו בינתיים כל התרגילים שהראינו לכם. בהמשך הסרטונים גם נסביר לכם מה זה תרגילים מורכבים. אם זה כל כך לחוץ לכם, תרשמו גם בתגובות, ונעשה את זה יותר לחוץ. אז נראה לכם, קוראים לתרגיל הזה לנג'ים. זה תרגיל יחסית, כמו שאמרתי, מורכב וקשה. אין מה לעשות, צריך להתפתח. מה שאתם עושים, שמים רגל אחת קדימה, רגל אחת מאחורה. טיפה פיסוק, אוקיי? בשביל שלא יהיה לכם כזה דבר ואתם תיפלו או משהו, כי זה לא נכון. טיפה פיסוק, אוקיי? נגיד שעשיתם פיסוק, ממש פיסוק קל. נקדם קדימה את הרגל, או רגל אחורה, לא משנה, ככה. כמו שצריך, את הרגל אחורה. מגיע עם הברך הזאת לרצפה. כמעט לפני שאני נוגע, אני עולה. לא לנוח בשום תרגיל. נגיד אתם עושים בחדר כושר בנץ' פרס, אין מצב שאתם מנחים פה ככה 10 דקות. אתם נותנים עבודה. כשאתם עובדים על שריר אתם עובדים, וכשאתם נחים, אתם נחים. אין מה לעשות. אז יאללה, בואו אני אראה לכם. בהתחלה, כמו שאנחנו אמרנו על כל שאר התרגילים, אתם יכולים לעשות חצי תרגיל. זה גם בסדר, כי אתם מתחילים. זה גם בסדר גמור. אבל רק תהיו במגמת שיפור. אתם חייבים להיות במגמת שיפור. אין מה לעשות, אנחנו באים להתפתח ולפתח את השרירים שלנו. שמרו על שיווי משקל, רגל, ברך נוגעת למטה, וסתכלו. בהתחלה אתם יורדים לאט לאט, אוקיי? אתם גם צריכים להחליף, כי משום מה עבדנו על הרגל הזאת. זאת גם טיפה עבד לארבע ראשי, אבל בכל זאת צריך להחליף. כמו שאתם יודעים על יד אחת. אתם צריכים פרופורציה. אתם גם תחליפו, אוקיי? כמו שאמרתי, אותם דגישים, אותם הכל. גם פה חשוב גב ישר. מאוד מאוד חשוב. זה יכול לפגוע בכם. אתם כל כך תצטערו על זה שהתאמנתם בצורה לא טובה. תשמרו על גב ישר, אוקיי? לא להיות ככה, לא לעשות ככה לאנשים, כי זה לא נכון, זה ידפוק לכם את כל הגב. לא ככה, לא ככה, לא לצדדים. אין כזה דבר. אם טיפה קשה לכם שיווי משקל, אתם יכולים לתפוס משהו. יכולים לעזור בחבר, נראה לכם עכשיו גם לרגל הזאת, כי צריך פרופורציה. אתם יורדים. יאללה, בואו נמשיך. עכשיו, מה שאנחנו נעשה, תאומים. תאומים זה מה שעוזר לנו בקפיצות. קודם נראה לכם תרגילים שעוזרים לקפיצה או שעוזרת לתאומים. עכשיו נראה לכם תרגיל מבודד רק לתאומים. תרגיל המבודד הזה זה לעמוד על מדרגה ולהרים ולהוריד את הרגליים. גם חשוב פה גב ישר, לא לעשות ככה, שיווי משקל. אתם יכולים להחזיק משהו, אתם יכולים זה בחבר, מה שאתם רוצים. עכשיו אני אראה לכם איך עושים את זה.
אוקיי, עכשיו נראה לכם איך נעשה עוד איזשהו תרגיל ליד האחורית שלנו, אוקיי? אנחנו לא בדיוק יודעים את השם שלו, אבל זורמים. התרגיל הזה אנחנו פשוט תופסים איזשהו מדרגה, שיהיה מדרגה, כיסא, אני עכשיו משתמש, מה שזה לא יהיה, יעבור לכם טוב על היד האחורית. אתם יכולים לעשות כמו שאמרנו בכל דבר, חצי חזרה, רק תעשו מגמת שיפור. אתם יכולים להוסיף לזה משקל עליכם כמו כל דבר, כמו המתח, לקשור עליכם משקל ומה שזה לא יהיה. אתם יכולים, גם בשביל שזה יהיה לכם טיפה יותר קשה, לעשות טיפה יותר שיפור. למה אתם תראו, אני אעשה איזשהו שיפור מסוים, אתם יכולים גם להוסיף לכם עוד מדרגה, שאתם תשימו עליה את הרגליים, גם על הידיים וגם על הרגליים. אז יאללה, אני אתחיל להדגים לכם. אתם תופסים באיזשהו משהו, מניחים את הרגליים שלכם בפנן, ואז מתחילים לרדת. אתם יכולים להתחיל לרדת חצי חזרה, אוקיי? ואז מתחילים להתקדם. יאללה, בואו נמשיך. יאללה חברים, סיימנו את האימון שלנו, תעזרו בדגשים שלנו, אנחנו פה עושים סלפי עם המתח שלנו, שנעזרנו בו, תעזרו בו גם אתם, תתפתחו לאט לאט, תפתחו את השרירים, תשמרו על הדגשים שלנו. אז יאללה אלפות, נתראה בסרטון הבא.